אז הגענו לפרק 13. בדרך כלל 13 פרקים זה סוג של עצירה כזאת. בהרבה סדרות זה סיום של עונה ראשונה. ואפשר להגיד שהעונה הזאת הייתה מאוד מעניינת. מצד אחד עשינו כבר 12 פרקים, אפילו יותר. ואת האמת זה נותן לי מין תחושה כזאת שבסוף שוק העבודה הרבה יותר מורכב, סוג של מיקרוקוסמוס כזה על החיים, סוג של שאלות גדולות כאלה שעולות פה, מי אני, מה אני רוצה מעצמי, לאן אני רוצה להגיע, מה אני מוכן לעשות בשביל להגשים את החלומות שלי. והחוויה הזאת של העריכה, שהייתה מאוד מעניינת מבחינתי, הייתה גם קצת מעניינת בשביל אחרים. ואולי עכשיו, לקראת הפרק ה-13, אני אשמח ככה גם לקבל מכם, מהמעטים, שככה הצטרפו למסע הזה שלנו. תכתבו קצת, מה אהבתם, מה לא אהבתם, מה אתם רוצים לראות, לאן אתם רוצים שהדבר הזה ילך. עוד יום של אופטימיות. יש לי תחושה שאני... יש לי תחושה שאני אוטוטו נכנסת לעבוד, שזה ממש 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 קרוב. וזה גורם לי מאוד ליהנות מהלא לעבוד ולנצל כל רגע של אי עבודה. להגיד תודה על כל יום שאני קמה יקיצה טבעית וישנה איזה 9 שעות. להגיד תודה על כל יום שאני קמה ברוגע, לא בלחץ, נשארתי בפיג'אמה, שותה לי קפה, אוכלת ארוחת בוקר ברגוע, מטיילת עם אייקוס, היוגה, עושה את האומנות שלי. ליהנות מהבית, ליהנות ממני. וזהו, אז אני ממש בגוד וייב. אני יוצאת לרעיון עבודה. זהו, אני מקווה שיהיה מגניב. Let's see, מה יהיה? אתמול היה לי את הראיון של הרכזת תרבות וקהילה. היה אחלה ראיון. טיפה מרגיש לי ש-too much הייתי בעניין. too much התלהבות כזה, אבל חוץ מזה היה אחלה ראיון, והמנהל של המקום נראה אחלה בן אדם, ש... good vibe כזה. ואז... הוא אומר לי, השכר הוא... 7.5, אולי 8, תלוי בניסיון, ואני כזה, הייתי ככה עם פלוק מים, כזה. כזה, רגע, צריך לראות את העיניים שלי, בשביל זה. פלוק מים כזה. קצת כזה, אוקיי, שאני עם פאקינג תואר שני, 7 שנות ניסיון בניהול, הדרכה, פחות אירועים לקהילה, כאילו, זה מה שעשיתי ב7 שנים האחרונות האלה, וזה הג'וב שאני הולכת אליו. ג'וב שמציע לי 7.5, אולי 8. פשוט, כאילו, איך אפשר להתפרנס מדבר כזה? וזה ברוטו כמובן. איך אפשר לשרוד עם דבר?
טוב, הייתי ברעיון של מנהלת מתנס, היה לי אחלה. הרגשתי שזה מתאים, וזה ברמה, ואני אחלה, ועניתי כמו שצריך, והיה נראה לי גוד וייב, אני לא יודעת אם הניסיון שלי מספיק או מה הם חושבים עליי, אבל הרגשתי גוד וייב. אז אני מבסוטית על עצמי, ואני גאה בעצמי שעשיתי את זה, ואני יכולה עכשיו לחזור הביתה, שמחה ומרוצה. יס. אראה לכם התוצאה, אני מאוד מרוצה. יש מקום שהוא קצת חיפף שאני עוד שוקלת מה לעשות איתו. אם לפתוח או ללכת אליו, whatever, אבל אני עוד אחשוב על זה. אבל בינתיים,